יום הולדת מספר 6. כתבה ריקי זקן. השנה אחגוג יום הולדת מספר 6. יום הולדת צוהל ומרגש. בספרים אלמד לקרוא, במחברת אכתוב, אותיות ומספרים לרוב. עם טושים ועיפרון, אלמד שפה וגם חשבון. אכיר מספרים קטנים וגדולים, ובמחברת משבצות אפתור את כל התרגילים. אחדד לעיפרון ולכל שאלה אמצא פתרון. מי? מתי? כיצד? כמה? למה? לכל שאלה אמצא תשובה מלאה וטובה, ואכתוב במחברת הכתיבה. בתוך שורות ישרות, צלילים, אחבר לאותיות. מילה ועוד מילה, כי א' זה נפלא, וכולם יכולים לקרוא א' בכל הצלילים. א, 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 לקרוא בכל, כל אחד יכול. ובין שיעור ועבודה, ובין משימה ולמידה, יש לי הפסקה. אצא להריח את הפרחים, אלמד זהירות בדרכים, הביט בטבע המופלא, בחילי חילזון ונמלה. ארוץ ואקפוץ בין עצים, ואצור לאכול כריך, כי גם לאכול חשוב וצריך. השנה אחגוג יום הולדת מספר 6 בשמחה, ולכל בני השש האחר בהצלחה. אותיות א' עד יוד. כתבה ריקי זקן. א' כמו אבא, ב' כמו בלון. א' ב' א' ב', עם צמד ראשון. ג' כמו גלי, ד' כמו דני. ג' ד' ג' ד', עם צמד שני.
כמו אר, וו כמו וילון. הוו, הוו, הם צמד, נכון. זין כמו זחל, חט כמו חלון. זין חט, זין חט, הם צמד, נכון. תת כמו טווס, יוד כמו ים. תת יוד, תת יוד, הם צמד, מושלם. משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבא מתחילה. איזו מילה בבא מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בגא מתחילה. איזו מילה בגא מתחילה? שטותיות, שטויות באותיות, כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום. בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג, דגדג, דג. הגה, הוגה, הגיג. ורדה, ורד, ורודה. זבובי, זבוב, זבובון. חרגול, חלם, חלום. טל טלפן, טלפון. יונה יפה, יוצאת. קריש, קרישון, קורש. לימי, לימון, לימוני. מתן, מנה, מתנה. נועם, נועל, נעל. סנאי, סלסל, סלסול. עגבניה, עגלה, עיגול. פרש, פגש, פרח.
צבוני, צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי, ראה, ראם. שען, שיען, שען. תולי תרנגול, תולה, תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא.